אני דני אורן, סמנכ"ל פיתוח עסקי וחבר בצוות הנהלה של חברת ווש מערכות מים. חברת ווש מפתחת, מייצרת ומשווקת תחנות מים חכמות למרחבים ציבוריים. כל לקוח יוכל להגיע עם הבקבוק שלו, למלא אותו במים מטוהרים, טובים וקרירים, בעלות נמוכה. תחנות המים החכמות שלנו פרוסות היום בעיר דייטון אוהיו, ובעתיד הקרוב אנחנו נפרוס בעיר מיאמי ביץ', שם נפרוס 25 תחנות ברחובות העיר. הרומן שלנו עם SelectUSA התחיל כשהבנו שאנחנו רוצים להתמקד בשוק האמריקאי. העבודה מול SelectUSA עוזרת לנו להגיע בצורה מרוכזת לנציגי כל המדינות, להבין איפה כדאי לנו להתחיל את הפעילות שלנו ואיפה כדאי לנו להתמקד. אחד היתרונות הגדולים שאנחנו מצאנו בוועידה בעצם עזרה להתמודד עם מכשולי הבירוקרטיה האמריקאית. נציגי המדינות השונים מגיעים אליך בצורה אקטיבית ומציעים לך את ההטבות השונות בעבודה במדינה שלהם. ואנחנו מרגישים שהם באמת נלחמים בשביל להביא אותנו, שנפתח אצלם בין אם זה משרד קטן ובין אם זה מפעל גדול. כי בעצם כחברה קטנה עם משאבים מוגבלים, מאוד קשה להבין למי לפנות, איך להתחיל פעילות ולהגיע לאותם נציגים אשר מאוד עוזרים לנו בהקמת הפעילות שלנו שם. באמת השוק האמריקאי הוא שוק היעד שלנו ואנחנו רואים את הצמיחה הגדולה שלנו שם.